ואני מסתכל עליו דרך החלונות, עוקב אחריו בריצות שלו, בצחוקים שלו עם חברים, ומרגיש איך אני מתכווץ מולו. איך הוא למד לחיות ככה, אני שואלת עצמי, ולא מוצא תשובות. לפעמים אני לא יודע למי יש יותר בושה, לי, לשמעון או לאמא שלנו. לה אני חושב שאין בושה כי ככה היא חיה, ככה אנחנו מכירים אותה וככה היא מכירה את עצמה. להגיד לנו כל הזמן חיזו, תעשה את זה, ובטטה אל תלך שמה בנשמה של שלושתנו, ואין לי צביטות בלב כשהיא עושה את זה גם לפני אחרים. אני חושב שגם לשמעון אין בושה. אני רואה איך הוא רגיל ואדיש לכל החיים שלו. תמיד נורמלי הילד הזה, ואני רוצה לחשוב שגם אני רגיל, אבל כשאני משווה את עצמי אליו, מצלצלות בתוכי סתירות לחי, ואני כבר לא יודע מה זה נורמלי. מה זה נורמלי? קיבינימט. בחיים שלי ושל שמעון ושל אמא שלנו. כי שמעון יודע לצעוק ולהתעצבן כשהוא נתקל במנהגים של אמא. כמה פעמים אמר שהוא לא חוזר לבית הזה יותר, וכמעט עשה לי ולאמא התקפת לב. למה שמעון אתה ככה מתנהג? אמא שאלה אותו כשהוא חזר. תעזבי אותו, הוא עושה לנו ככה איומים, שילך, מה הוא חושב שהוא מפחיד אותנו? סתום אדי, סתום, ואת תעזבי אותי. ענה לנו ונכנס לחדר שלו. והכל בגלל שאמא רגילה להכניס מתחת למיטה שלה כל מיני דברים. היא שמה שם תבניות ביצים, קצת פירות ועוגיות שהיא הופעה, עגבניות ירוקות שיהפכו לאדומות. שמה קריר יותר, היא תמיד אומרת. אז שמעון שטף את הרצפה, ועם המגב הוא עבר מתחת למיטה שלה וניפץ בלי לשים לב 2 תבניות ביצים. ואמא התחילה לצעוק עליו. תלך קיבינימט בטטה, תלך, אני לא צריכה את הניקיון שלך. עד שאתה עושה משהו אתה עושה אותו זבל. די, מה את שמה לי ביצים שמה? נמאס לי. איפה שמים ביצים מתחת למיטה? תלכי קיבינימט עם הביצים שלך. הוא צעק, והוציא גם 2 מלונים מתחת למיטה וניפץ אותם על הרצפה, ועזב את הבית ויצא. ואני יצאתי אחריו למדרגות, והמשכתי לצעוק עליו. יא חתיכת זבל, שמעון, אתה תזכור את זה. כלום אתה לא יודע לעשות, רק צרות, יא בטטה. אבל הוא כבר היה רחוק ולא שמע. למחרת שכחנו שלושתנו מהכל. קמנו בבוקר, ולפני שיצאנו לבית ספר, אמא אמרה לנו, היום בערב אתם הולכים לחתונה. לא יודע אם היא אמרה לנו את זה כדי שיהיה לנו שמח בלב בגלל כל מה שקרה אתמול, או כדי להכין אותנו לכך שאני ושמעון נלך לחתונה של קרובי משפחה ושל שכנים שגרים לידינו. היא לא יכולה ללכת ואנחנו יודעים את זה, אבל כל פעם מחדש אנחנו מקווים שאולי היא תצטרף אלינו. ככה אני ושמעון קצת התאהבנו בללכת יחד לחתונות של אנשים. אמא תמיד מזמינה לנו מונית ספיישל מהבית עד החתונה. היא בוחרת לנו בגדים חגיגיים ומגהצת אותם, ונותנת לנו מעטפה עם כסף ואומרת, תיתן את זה לאבא כשאתה נכנס. במונית שנינו יושבים מאחור, ובשעות בין 4 אנחנו יוצאים מהשכונה אל מקום שאנחנו לא מכירים. שנינו מסתכלים מהחלונות ומנסים לזהות לאן אנחנו נוסעים. אנחנו רוצים רק לנסוע ולא להגיע, ולתת לדרך לענג אותנו. בגלל שהיא מלאה באור אדום וכתום וכחול בשמיים. במכוניות על הכבישים, במנורות לילה כתומות לבנות שנדלקות, באורות של בניינים גבוהים, ונורות ניאון של כל מיני חנויות. דרך חלון המונית החיים נראים כל כך אחרים במקום שהוא לא שלנו. אף אחד כאן לא מכיר אותי ואת שמעון ואת אמא שלנו. דרך חלון המונית, הערב, שהופך יותר ויותר חשוך, עושה אותי לפעמים עצוב, כי אני כמעט לא מכיר לילה עם הרבה אנשים שמסתובבים במקומות שהם לא הבית שלנו. אז אני מסתכל על שמעון, שרק מסתכל החוצה ובטח לא חושב, ופותח את השמשה כדי שתיכנס לו רוח יותר חזקה על הפנים. ברגעים כאלה אני מרגיש שיש לי אחריות עליו. יש לי פחד שאני לא אחזיר אותו הביתה לאמא. אני חושב שבנסיעות האלה אני באמת מרגיש שאני האח הגדול ששומר על הקטן. כי כשהוא מסתכל החוצה מתוך המונית, הוא נראה לי הכי תמים בעולם, והכי עדין ויפה.
קצת כמו נסיך קטן שיוצא מהמבצר שלו אל העיר הגדולה כדי שכולם יראו את הזוהר והתמימות והיופי שלו. ואני נזהר עליו שלא יקטפו לנו אותו, ושלא יפצעו בפרי הטהור.